בית אחר. בית אחר. אתה קרוז. אני קרוז. יהודי, תקרא לי קצת מים. קרוז. קרוז. אבא, קרוזים יש בבורסה, אבא. אתם שם בצד שמאל, יכולים לצאת מהמים. אתה יודע מה אמרת עכשיו. לא התכוונת. יהודי נמינת. אריאל. אתה יודע, יש שם הרבה תמונות, הוא עובר מהר. אריאל. זה משפחה אחרת. אני מקווה שיעשו את הבלגן בכל שנה שעה. זה לא עוד הקאסה, עוד הקאסה. לפרופו של אריאל הייתה מורגולה. אמרת משפחה. הוא עוד מס, המסובים נותנים ידיהם ולא מברכים. זה רק הצעה, נכון? לא נכון. אתה חלילה, אתה צריך גאה. מה? אני אוהב ללחוץ ידיים. אחד החברים שלי, דוד צוקר, צלצל אליי להגיד, אני צלצלתי אליהם להגיד חג שמח. אז הוא אמר לי, שהוא קרא בספר אגדה, שהוא קיבל במתנה סיפור כזה. אני מסרג' מהונגריה, פתאום הוא רואה שם שהרבה של סרג' ביליצר, שהוא היה במאה הקודמת, אצלו היה דבר כזה. באמצע הסדר הגיע הגוי הזה שקנה את החמיץ אצל הרב, את החמיץ של כל הקהילה. תצלם אותי. ובא ואמר, הוא רוצה לבטל את העסקה, כי הוא שמע שיהודים רמאים ונוכלים, והוא לא שמח עליהם, הוא רוצה לקבל את הכסף בחזרה שהוא נותן כאילו שהוא קנה. הוא רוצה מיד לבטל את העסקה. הרב היה חסר לי מה לעשות באמצע הסדר, בפסח. אז אמר, תשמע לי, זה חמץ אשר מסרו לי בכל בעלי הבתים של העיירה, ואני לא יכול לבד על דעת עצמי לבטל את העסקה. חכה, אחרי החג אני אשוב את כל העדה, ואני אספר להם שאתה לא רוצה את העסקה, ואז נבטל את העסקה. הגוי קיבל את התשובה וחיכו עד אחרי החג, ובינתיים העסקה הייתה עסקה. מה זה קשור ל-40 שנה ושבעה ימים? השבעה ימים שלה הזכיר לי את השבעה ימים שלה. מי מוכר פה בגסטרונומיה? מי יודע איך עושים שוקולד עם מצה לפסח? קוקוס, מרבבים בשוקולד ומוס וקקאו ושמים את זה על מצה של חסה. מה עושים עם זה? מצה של... מגישים על מצה של עלי חסה. מצה של חסה, משה, מצה זה בקמח. מצה של עלי חסה. מטביעים הקערה עם המצות ואומרים הלך מעניה אם לא רק בן חורם ולא נתן לנו את ממונה, די, למה זה הרבה? אם לא רק בן חורם ולא נתן לנו את ממונה, די.
או בהחזרים? לא נראה לי נכון. אילו הכניסנו לארץ ישראל ולא בנה לנו את בחירה נגמר די די אינו די די אינו די די אינו די אינו די אינו די די אינו די די אינו די אינו מצאת לו שהנוכלים על שום מה שלא הספיק מצחקם שלא מצאנו להחמיד עד שנקרא להם ולמחם לכם הקדוש לא הופכו גאלם שנאמר בו יפרו את הבצק אשר יוצאו מצרים וגוד מצות כי לא החמיץ כי גושרו במצרים ולא יכלו להתממה וגם צידה לא עשו להם ברור זה שהנוכלים על שום מה שום שמרו מצרים וחיים בצל מצרים שנאמר בו ירוף חיים בעבודה קשה וחרו ולנים וכל עובדה וסדן כל עובדתם אשר עבדו במפר כל דור ודור חיים וזה מביאו את עצמו כי לצל מצרים שנאמר בגד המלחה ביום הוא לאמור וברור זה סדן עליהם ומציא מצרים לא תבותינו מלבד איך הקדוש ברוך הוא אלף אותנו ואל עמם שנאמר אותנו הוציא משל מה נביא אותנו דבר ולפיכך אנו חייבים להודות על אלה שבח ופאר לרומם להדר ולהקלס למי שעשה לבותינו ולנו כל הניסים האלה הוציאנו מעבדות וחרות מכל שמחה מעבל יום טוב ומאפלה לאור גדול משבוד לגאולה ונאמר לפניו שירה חדשה הללויה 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 עבדי אדוני אלוהים שם אדוני אי שם אדוני ראיתי את הרכבת בכתובה לא, הוא אמר, אתה תגיע לסכום מסוים מסוים, אתה עושה לקובה אבל היא לא יודעת שזה כרטיס כיוון אחד רק מותק, אני רוצה לראות לך מסתדר עם מישהי אחרת ולא איתי זה בלונדינית נהיית, עידה אולי תציגי את אבא שלך לאנשים? תציגי, נו איזה שלום, למה אתה נברנורי? הוא לא מביא מילה, זה לא יעזור. תראי את זה, תרגימי. איזה שלום. יש לו משפחה מדליקה. תקיינו מונה פמיליה. מרביוסה. גרציאס. יואר וולקאר. ספרי לו ששלמה ראה את הסרט על קובה, הוא החליט שהטיול הבא שלו זה לקובה. מסכן, הוא לא ידע מה מחכה לו. אני זה כגון לביאו לידאו, אני חושב שזה לביאו כלפרוקסימה ביחד בדאלף על הקובה. לא נורא, עשיתי עכשיו הכנה לטורקיה, הייתי בטורקיה בשבוע שעבר, אז זה בסדר, זה יותר גרוע. היית בטורקיה? בשבוע שעבר. איזה יופי, ישראל! שאלה, may I catch your hand? Yes, yes, please. ese es un amigo de nosotros se llama Israel. תגידי לו שכל כל הקבוצה הזאת ראתה את הסרט על קובה. Toda la gente aquí vieron la película, te conocen ya de la película. Yes, yes, yes. Tú no cobras nada por eso. No, זה של אבי, לא? ברלין לא? טלפון איזה שחר, אני רוצה לדבר איתו הלו אין הילדים לא שעה באפריל אנחנו במצדה אבא של מירי עלה הוא שומע ברכבל, כמובן שהוא לא רצה, הוא פחד אור, לך איתו, לך הנה אור
mejor es mi nieto. Viene mi hija Berlín también, la cual se encuentra... Una más aquí, se va a... Una persona más aquí, todo se va, se baja para abajo. Berlín, que estamos saludando a Ami. Mira lo que abajo. ¡Shalom! ¡Ah! ¡Hola! ¡A volar mi mujer! ¡Qué mosquitos! ¿Has alto? La foto nos estamos tomando. ¡A volar mi mesa! ¡Es la mesa de a 10.000 pies de altura sobre el mar! ¡Lo han ido a bajar eso! ¿Qué es sobre el nivel del mar? Este es el lugar más bajo. 200 אבא זה לא בפוקוס. בסדר, צלם, הוא צלם. זה היה לי דק, זהו. ילד צלמי, תלחצי. נילמתי. תגידי לאבא שלך שיבוא לפה רגע. אבי, אבי, לא פעם אתם הייתי קוראים על היום, לא רואים פה אותו. לך אחורה, סגי, לך אחורה, רואה. זה נורא מבין, זה נורא לאנשים, לא?
ויצמן? לא משנה, תעזוב מה אתה חושב עליו. מה שאתה תעזוב, איך אני יכול לעזוב? זה היה כמעט כל נשיא אחר. מי טועם? מה זה, אם אני חושב שהוא אידיוט הזה, לא משפיע עליו. אה, לא, אני חושב שהוא אידיוט הזה. יובלי! אבא! יובלי, אתה לא ליד האוכל. וואו, זה חיצר. רגע, תחיתם זה טוב, אתם כבר מורידים את זה, שמישהו יחיד אותו. רגע, חכה, בוא, אני אצלם אותך, רגע. יובלי! יורם, במטבח עם משקפי שמש זה נחמד, לא? מסתבר פה הבית הזה. הכל לבן. הכל לבן. יש לך גם פיתה. יש לך את זה. אני רוצה גם. שיפוד. מה? רגע זה את השתקעת. להוציא לך? יש גם עוד את כל ה... מה האוכל? מה התיישבנו? לא, קטנות. מה יש? אני רוצה גם קטנות, אבל יש מצע? יש מצע. יש מצע, זה חני שלו, ניסיון. אתה רוצה מלפפון חמוץ? המלפפונים האלה במלח, האמצעים, ושמה ושמה זה בחומץ. למה אתה לא מסתכל? בבקשה. לא, יש לי תפסת את הפנייה לבסט. בוא בכלא הונה... הונה פיטה? יאללה, סע. לא, שמתי אותו דבר. אתה מצחיק פעם שנייה. היא הייתה באולפן. מי זה שתה? אשתו של שמואל אורבן. כן, הייתה אולפן? הייתה באולפן, היא צלמה, היא זכתה בפרס שני, או הפסידה בין השלושה. משה, אתה זוכר אחד עם דם? אתה זוכר אחד עם דם באמצע? יש את הפתחים האלה עם אוויר, והחצה היא של העולת, כמו באישה באדום. זה היה מאוד ספונטני גם. תראי, זה קרה ספונטני, אבל אז הוא לא צילם, אז הוא שחזר את זה. גם אני כל הזמן הייתי עושה קאבר. יובל, היו שני קטעים של יו, אם היה לי וידאו, יש את הקטע של קטע קטן, והוא הלך לאוכל, מוציא צעצועים מהארגז שלו, חמש דקות בו, מתכופף, פתאום בום, שתי הרגליים שלו מתרוממות בערבית, בית השיווי משקל פנימה. מה, עדי, עדי של צביקה, השבוע רצה מבפנים החוצה לתוך הסרוכי. תראה, פמיליארי, כי... מה? אני תראה כמו יכול לצאת טנק... טנק היאללה, היא... כשאנו לא ביינה, כשאנו לא ביינה, כשאנו לא ביינה, תרגיש חופשי. ¿Cómo se dice eso en español? Sí, eso, ¿cómo se dice? ¿Hay una palabra? O sea, ella quiere decir que lo siente... Unido a tu gran dolor. Sí, está unido con su gran dolor, que lo siente, que él se murió, que él quiere ser fuerte como ella cuando ella esté grande y todo eso. Una niña de sexto grado. Una niña de 200. Un error. Esa es escena. Ese fue un error porque
la inteligencia. La inteligencia tenía que saber. Mira, el militar nunca toca 500 metros alrededor de un lugar de la 1. ¿Vale, sabes dónde están los puntos de la 1? 500 metros no lo tocan. Ahora, ellos sabían que ahí hay gente. Y era un error de la inteligencia que no sabía que adentro de ese punto hay gente. Porque era un fallo que mataron acá. Que mataron a mí porque no. Ellos todo el tiempo esperaron un asesino no judío. No pensaban que va a poder. Y tenían evidencia que puede ser algo, pero. El facto que venga uno judío para matar a un premio, eso nunca pasó aquí. איזה יום היום? ואיזה חג היום? יום העצמאות. יום העצמאות? ואיפה אנחנו? אצל מיכל ודני בבית, נכון? ומי נמצא פה עוד חוץ מאיתנו? אני לא יודעת שם. איזה אורח נמצא פה מקובה? לא שומעים אותך. סבא פרננדו! נכון, וכל השאר חברות של אימא, נכון? כן! זה יום עצמאות. הנה הצלחת שלך עומדת שם על השולחן. אורי, הביאה לך את המתנה? מחוץ לפריים, מיכל. הנה אורי. על הקאמרה. Estamos reunidos con... Habla. Pepita. Amigo maravilloso. יש לנו מצלמה נסתרת. מה? יש לנו מצלמה נסתרת.
Ну, я хочу, чтобы ты стал.